כדי להבין כיצד פרץ מרד המכבים, למה פרץ מרד המכבים, בשנת 167 לפני הספירה, עלינו לחזור כמה שנים אחורנית. בשנת 174 לפני הספירה, השתלטה סיעת המתייוונים בירושלים, בשיאו של המלך הסלבקי אנטיוכוס הרביעי אפיפנס, על השלטון בירושלים. הכהן הגדול חוניו השלישי הודח, והמלך מינה במקומו את אחיו של הכהן הגדול יאזון. וירושלים הפכה לעיר יוונית פוליס הלניסטית בשם אנטיוכיה בירושלים. יאזון עצמו הודח 3 שנים מאוחר יותר, בשנת 171, את מקומו תפס מנלאוס, שאף הוא התמנה על ידי המלך הסלבקי. השלב הבא שמקרב אותנו למרד החשמונאים החל בשנת 169, בפלישה הראשונה של אנטיוכוס למצרים. כאשר חזר ממצרים, בלי שום פרובוקציה של היהודים, הוא בא לירושלים ושדד את כל אוצרות בית המקדש. דבר שכמובן עורר רוגז רב בירושלים. בשנת 168 לפני הספירה ערך אנטיוכוס מסע מלחמה נוסף למצרים. בזמן שהיה במצרים התפשטה בירושלים שמועה שהמלך נהרג, ואז יאזון, שהודח כמה שנים קודם לכן, פלש לירושלים וכבש אותה, התנהלו קרבות נגד מנלאוס. בשלב מסוים התערב העם וגירש את יאזון מירושלים. כאשר אנטיוכוס גורש ממצרים בבושת פנים על ידי שליח של הסנאט הרומי, ושמע שירושלים היא בעצם עיר מורדת, בא לירושלים, ערך בה טבח גדול, זמן קצר אחר כך שלח לירושלים אחד מפקדי צבאו בשם אפולוניוס, שבעצם הפך את ירושלים לעיר פגנית, הביא לשם מתיישבים צבאיים, ולאחר זמן לא רב, אנטיוכוס בתחילת שנת 167 הטיל את גזרות אנטיוכוס המפורסמות שלו. הגזרות נועדו לעקור מן השורש את הדת היהודית. נאסר לקיים את כל מצוות היהדות, אסור היה לשמור שבת, לשמור חגים, לבצע ברית מילה, וכל מי שנתפס מקיים אחד מהחוקים של היהדות, אחת דינו הייתה למיתה. השלטת הגזרות לא הצטמצמה בתחומי ירושלים, אלא הסלבקים שלחו פקידים וחיילים גם לערים השונות ביהודה. אחת מהמשלחות שלהם הגיעה לעיירה בשם מודיעין, שנמצא על הגבולות המערביים של יהודה. בעיירה הזאת, מתתיהו, ממשפחת החשמונאים, היה אחד המכובדים. הם ניסו לשכנע אותו להקריב קורבן על מזבח שהם בנו שם, קורבן לכבוד זאוס האולימפי. כמובן שמתתיהו סירב, ואז אחד היהודים בעיירה שיתף פעולה, היה מוכן להקריב. מתתיהו רץ אל המזבח, הרג את היהודי, ובעצם גם הוא ובני משפחתו הרגו את הפקידים ואת החיילים הסלבקים. לאחר מכן לא הייתה להם ברירה אלא לברוח להרי גופנה, מצפון מזרח למודיעין, ובעצם בכך החל מרד המכבים באופן ספונטני.